מה קורה חברים? והיום אני אלמד אתכם איך לנסוע על אוברבורד. זה האוברבורד שלי ואני אראה לכם גם איך לאזן את הפדים באוברבורד וגם איך לנסוע. אז בשביל לנסוע צריך שרגל אחת תעלה והרגל השנייה נותן קפיצה וגם מולה. בשביל להניע את האוברבורד ככה קדימה צריך איך אני אגיד את זה? להזיז את הגוף קצת למטה. אותו דבר גם לאחורה, להישען אחורה. להישען קדימה ואחורה. כשאתם מרגישים שיש לכם כבר את זה, עכשיו תלמדו איך להסתובב. זה נראה אולי קשה, אבל זה קל. נגיד רגל אחת נשארת ישרה, יש מלא שיטות, זה שיטה אחת. רגל אחת נשארת ישרה, והרגל השנייה מתקדמת קדימה. אבל אפשר פשוט גם להזיז את הגוף לצד, ומלא דברים לזוז לצד. ועכשיו אני אראה לכם איך לאזן את הפדים, אבל רגע, לפני שנאזן את הפדים, אני אלמד אתכם איך לרדת בטיחותי. ככה נגיד אני על אוברבורד. בשום פנים ואופן לא ללכת קדימה. יורדים עם רגל שמאל לאחורה, ואחר כך רגל ימין. עכשיו אתם תראו איך אני מאזן את הפדים. אתם רואים שהאוברבורד לא בדיוק ישר. הנה, עכשיו הוא ישר. עכשיו סיבבתי אותו. אז קודם כל מכבים אותו. ושוב מדליקים ותראו. ראיתם איך זה התיישר? אז ככה מיישרים את האוברבורד ואפשר לא ליפול מזה. ויאללה ביי.